בעזרת השם היום נדבר קצת מדברים שקשורים לט"ו בשבט. מחר בלילה, כידוע, יש לנו ט"ו בשבט. מה המהות של היום הזה? ובשביל מה אנחנו יושבים ואוכלים הרבה פירות ומברכים על הפירות? מה העניין? מה העניין שלנו לעשות את זה? מה הסיבה שכלל ישראל כבר הרבה מאוד דורות נוהגים בט"ו בשבט לאכול את הפירות? כדי קצת להבין את העומק של היום הזה, נגיד הקדמה שמתוכה נוכל להבין קצת את העניין של ט"ו בשבט. כדי להיכנס לנושא צריך להתבונן, כתוב בספרים הקדושים, כתוב הרבה מאוד שאכילת פירות של ט"ו בשבט היא באה לתקן אכילה אחרת שהייתה בקלקול. האכילה הראשונה בעולם שהייתה בדרך של קלקול, אכילת אדם הראשון מעץ הדעת טוב ורע. האכילה של הפירות מתקנת את חטא אדם הראשון שאכל מעץ הדעת טוב ורע. הרבה שואלים מה בעצם הייתה העבירה של אדם הראשון, מה הייתה העבירה שלו, ויותר מזה, יותר ממה שהייתה העבירה שלו, מה נגרם כתוצאה מחטא אדם הראשון. כי רבנו הרי הקדוש כותב שבאדם הראשון היו כלולות כל נשמות ישראל. פירוש הדבר שלמעשה כולנו היינו בחטא של אדם הראשון. כל אדם, כל יהודי היה בחטא אדם הראשון, מלבד, רבנו הרי כותב, מלבד מעט מאוד נשמות שבשעה שראו שהולך להיות פה חטא, ברחו מאדם הראשון. כך אומר רבנו הרי הקדוש בספר שנקרא שער הגלגולים. אבל לכולנו יש חלק באכילה של עץ הדעת טוב ורע, וכולנו גם צריכים לתקן את זה. וט"ו בשבט הוא בא לתקן את האכילה של עץ הדעת טוב ורע. כדי להבין את הקשר העמוק, אנחנו צריכים לדעת כשאדם הראשון אכל מעץ הדעת טוב ורע. דבר ראשון, איזה עבירה הוא עשה בזה? דבר שני, מה נגרם כתוצאה מאכילת עץ הדעת טוב ורע? דבר ראשון, כתוב בתורה שבשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את אדם הראשון הוא נתן לו שתי מצוות, מצווה אחת מצוות עשה לעשות ומצווה אחת שלא תעשה. מה היו המצוות? הקדוש ברוך הוא אמר לאדם הראשון, מכל עץ הגן אכול תאכל ממנו. יש פה מצוות עשה לאכול, אדם הראשון היה צריך לאכול מפירות הגן, אבל הוא מיד המשיך ואמר לו, ומעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו. היה לו מצווה של איסור לאכול מעץ הדעת טוב ורע. אדם הראשון עבר על הציווי של הקדוש ברוך הוא, וכן אכל מעץ הדעת טוב ורע. למרות שהקדוש ברוך הוא אמר לו לא תאכל ממנו, הוא כן אכל ממנו. מה הסיבה שאדם הראשון עבר על הציווי של הקדוש ברוך הוא? היום אנחנו לא ניכנס לנושא הזה. צריך לדעת שזה לא פשוט. זה לא פשוט להבין את זה, כי לאדם הראשון לא היה עכשיו יצרה לעשות דבר, הפירות של העץ הזה כל כך היו נראים לו כל כך טעימים שהיצרה התגבר בתוכו. למה זה לא יכול להיות כך? מכיוון שלפני החטא לאדם הראשון לא היה יצרה. לא היה לו יצרה, לכן הוא לא היה לו יצרה לעשות את זה. לאדם הראשון היה פה מחשבה עמוקה מאוד ורחבה מאוד למה לעשות את זה. ובזה הוא טעה. אז אנחנו כרגע לא נכנסים לנושא למה הוא עשה את זה, אלא בשעה שהוא אכל מעץ הדעת טוב ורע, מה קרה? מה נעשה, מה יצא? מה הפועל היוצא מזה שהוא אכל מעץ הדעת טוב ורע? בתורה כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר לו, ביום אכלך ממנו מות תמות. ומיד אחרי שהוא אכל את זה, גם הקדוש ברוך הוא גירש את אדם הראשון מעץ הדעת. ולא רק שהוא גירש מגן עדן, ולא רק שהוא גירש אותו מגן עדן. אומרת התורה שהוא שם שמירה על גן עדן, שאי אפשר להגיע לשם, שזה נקרא לאט החרב המתהפכת, שיש שם חרבות, אי אפשר להגיע לגן עדן, אפשר לחזור לגן עדן. ואז אדם הראשון ירד, יצא מגן עדן, הלך ירד לעולמנו שלנו, ולמעשה הקדוש ברוך הוא בתוכנית זה 6,000 שנה שאנחנו מתקנים את החטא הזה. החטא הזה היה במקום כל כך גבוה וכל כך משמעותי. לכן
כל יהודי, עד ביד משיח צדקנו, לכל אחד מאיתנו יש חלק בלתקן את חטא אדם הראשון. עכשיו אנחנו נתבונן מה קרה. מה קרה כתוצאה מזה שאדם הראשון אכל מעץ הדעת? מה השתנה בכל הנשמות ובכל העולמות? אומר הרמח"ל, הרמח"ל כותב יסוד מאוד גדול, שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם הראשון, ולמעשה יחד איתו נבראו כל הנשמות. הקדוש ברוך הוא ברא אותנו על מציאות שנקראת החלל הפנוי. מה זה נקרא מציאות החלל הפנוי? מציאות החלל הפנוי משמעותה לעולם אנחנו חסרים. פה בעולם הזה האדם חסר, תמיד חסר לנו משהו. וגם אם חסר לנו משהו ואחר כך זה מתמלא, אבל מיד אחרי זה, זמן קצר אחרי זה, יש עוד חסרון. מה הם החסרונות שחסר לנו? זה גם ברוחניות וגם בגשמיות. לפעמים חסר לאדם שמחה, לפעמים לאדם חסר חיות, התחזקות, התעוררות, לפעמים חסר לנו בגשמיות. חסר לאדם כסף, חסר לאדם בית, חסר לאדם זיווג, חסר לאדם ילדים. אם אנחנו נתבונן, רבנו אומר בהמשך הסיפורי מעשיות, אז רבנו אומר שכל העולם כולו מלא חסרונות. מדוע? כי הקדוש ברוך הוא ברא אותנו כך שלעולם אנחנו חסרים. כל הזמן אנחנו צריכים להשלים, אם אנחנו נתבונן על הנקודה הפנימית של החיים של בני האדם פה בעולם הזה, אנחנו כל הזמן נמצאים באיזשהו מצב של השלמת חסרונות. האדם עובד כמה שעות ביום, מדוע? כי הוא צריך את הממון. זה השלמת חסרון. אדם מחפש את הזיווג שלו, למה? כי חסר לו משהו בנפש. הוא רוצה להשלים את הנפש שלו. אדם רוצה בית יותר גדול, למה? כי חסר לו עוד חדר, עוד שתי חדרים. אנחנו לעולם עוסקים בעצם, בעולם הזה, בהשלמת החסרונות שלנו. אומר הרמח"ל, מדוע זה כך? מכיוון שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם כך. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם שהוא יהיה כל הזמן מלא חסרונות, ואנחנו צריכים למלות את החסרונות האלה. אבל אומר הרמח"ל, פה יסוד מאוד גדול. לפני שאדם הראשון חטא, הוא גם היה חסר. חסר בוודאי בדברים אחרים ממה שאנחנו יכולים להבין היום, אבל הוא גם היה חסר. אבל מה? הקדוש ברוך הוא נתן לו את החסרונות שלו. מה שהיה חסר לאדם הראשון בגן עדן, הקדוש ברוך הוא נתן לו. אחרי חטא אדם הראשון, שאדם הראשון גורש מגן עדן, הוא עדיין נשאר עם החסרונות, והקדוש ברוך הוא ממשיך לתת לו. מה ההבדל במציאות מלפני החטא ואחרי החטא? אומר הרמח"ל, היצר הרע נכנס לתוכנו. יש בתוך האדם יצר הרע. זה הדבר החדש. זה שיצר הרע עכשיו נמצא בתוכנו, כי זה מה שגרם אכילת עץ הדעת, הפירות שהיו בעץ הדעת, זה מה שגרם, שיצר הרע נכנס לתוכנו. זה שיצר הרע נכנס לתוכנו, זה גרם כמה וכמה דברים. דבר ראשון, זה גרם שגם שהקדוש ברוך הוא משלים לנו את החסרונות שלנו, את מה שחסר לנו, אנחנו לא רואים את זה שזה הקדוש ברוך הוא משלים לנו. אנחנו יכולים לטעות, זה בעצם מציאות. אחד מהנקודות שנמצא, אנחנו יכולים לזהות ולראות את היצר הרע שנמצא בעולם זה, שאנחנו לא רואים שהקדוש ברוך הוא משלים לנו את החסרונות. הרבה פעמים נדמה לנו שזה לא הקדוש ברוך הוא משלים לנו את החסרונות. זה מישהו אחר, משהו אחר, מציאות אחרת, כוח אחר, כל מיני סברות, כל מיני רעיונות, הוא זה שמשלים לנו את החסרונות. ניקח דוגמה. אדם עכשיו רעב, והוא בא ואכל, הוא בא לאיזה מסעדה, ויש שם את השף הכי גדול באזור המרכז, הוא עשה שם, השף הזה עשה שם שניצל, שכבר כמה דורות לא היה כזה שניצל, לא באזור המרכז. בארץ ישראל כבר כמה דורות לא היה כזה שניצל. הוא בא רעב, הוא נתן לו את השניצל הזה לאכול. עכשיו, האדם אכל את השניצל. מי הוא מרגיש שנתן לו? מי הוא מרגיש שבעצם עשה לו את השניצל הזה? ולא כל התודה וכל ההכרת הטוב, הוא מרגיש שהשף הזה זה בעצם זה משהו, איזה נברא מאוד מיוחד. זה משהו בריאה מיוחדת מאוד, השף הזה, שהוא יכול להשפיע כזה השפעה של כזה שניצל בעולם. כמובן שאנחנו, אם נבין טוב, מה שאמרנו זה משל. אם נתבונן, יש אנשים, בדרך אחרת קצת, יש אנשים שאוהבים מאוד מאוד עוגת קצפת. יש כזה דבר, אני לא יודע אם באזור חולון יש כאלה אנשים, אבל יש כאלה שאנשים שמאוד אוהבים עוגת קצפת. אז ראינו שכשהם
אחרי שהם אוכלים קצת עוגת קצפת, אז יש כאלה שהתחילו לכתוב שירים על העוגת קצפת, ועשו סרטים, וכתבו ספרים, הם חולמים בלילה על העוגת קצפת, והם בטוחים שאת ההנאה שהעוגת קצפת נותנת להם, זה העוגה עצמה נותנת להם. לכן הם שרים שירות ותשבוכות אל העוגה עצמה, הם משפחים את העוגה עצמה, שנותנת להם את ההנאות האלה, את התענוגים האלה. מה האמת העמוקה והפנימית פה? אומר הרמח"ל, מה האמת העמוקה והפנימית פה? האמת העמוקה והפנימית פה, שההנאה שאדם מקבל, זה לא העוגה, זה הניצוץ האלוקי שיש בתוך העוגה. ואנחנו, העבודה שלנו זה לברר שבעצם כל הנאה וכל תענוג שאנחנו מקבלים, זה בעצם הקדוש ברוך הוא נותן לנו. רק שאחרי חטא אדם הראשון, זה יתלבש בהסתרה. זה מגיע אלינו בדרכים של הסתרה. זה מגיע לנו בדרכים שבני אדם נותנים לנו פתאום את מה שחסר לנו, ואז אנחנו מרגישים שהבן אדם עצמו הוא זה שישלים לנו את החסרון. מישהו משמח אותנו, אז אנחנו בלי ההתחברות עם הקדוש ברוך הוא, בלי האמונה, אז אדם אומר, זה שימח אותי, הבן אדם הזה שימח אותי. מה זה העבודה והתיקון בבחינה הזאת? התיקון של חטא אדם הראשון, לפני שהאדם הראשון חטא, היו לו כל מיני תענוגים בגן עדן שהגיעו דרך הלבשות. זה הסוד של פירות הגן שהוא אכל מהם. זה הלבשות של התענוג של הקדוש ברוך הוא. אבל לפני החטא לאדם הראשון לא היה הסתרה, וכשהוא היה מקבל איזשהו תענוג, איזושהי מציאות, מה הוא היה רואה מיד? שזה הקדוש ברוך הוא נתן לו את ההנאה הזאת. אין הסתרה, הוא לא מתבלבל. הוא לא חושב שיש פה מישהו אחר שנתן לו את התענוג. מהרגע שאדם הראשון, מהרגע שאדם הראשון אכל מעץ הדעת טוב ורע, נפל הסתרה בדעת, בדעת שלנו, לכן העץ גם נקרא עץ הדעת טוב ורע. נפל הסתרה בדעת שלנו, שאנחנו, נדמה לנו שיש דברים אחרים שהם אלה שנותנים לנו, נותנים לנו את התענוגים. והבירור שלנו, העבודה שלנו זה לברר כל הששת אלפים שנה, לכל אדם, לכל אחד ואחד, יש עבודה לברר, לכל אחד יש עבודה לברר שבעצם מי שנותן את התענוגים זה אין עוד מלבדו. ואיך אנחנו יכולים לדעת את זה? זה רק על ידי התורה והצדיקים. התורה והצדיקים הם מלמדים אותנו איך לברר את הנקודה הזאת. וצריך לדעת, יש פה כמה וכמה בחינות של שקר שירדו לעולם אחרי שאדם הראשון אכל מעץ הדעת טוב ורע, והם מתאים אותנו והם מבלבלים אותנו. כי ברגע שאם יבוא עכשיו בן אדם ויבוא אלינו הביתה ויגיד, תשמע, אני מכיר אותך, אני שמעתי עליך, ואתה האדם הכי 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 מיוחד בבריאה, ומכיוון שאני יודע שאין לך הרבה כסף ולי יש הרבה כסף, אז עכשיו הבאתי לך מזוודה, יש פה מיליון דולר במזומן, הדולרים מסודרים, הם חדשים, אף אחד עוד לא ישתמש בהם, זה מתנה ממני אליך. באותו רגע האדם ירגיש שזה שנתן לו זה מלאך מושיע, זה הגואל, הגואל של עם ישראל. אז האדם מתבטל בעצם אל הסיבה ולא אל השורש של הסיבה. לא אלא בעצם אל מי שבאמת שולח לנו את כל ההשפעות שזה הקדוש ברוך הוא, אלא אנחנו מתבטלים להלבשות, להסתרות שהקדוש ברוך הוא מלביש את הנתינה שלו אלינו, הוא מלביש את זה בכל מיני הלבשות, ואנחנו מתבטלים להלבשה ולא לסיבה, לא לשורש, לשורש. וזה הקלקול הראשון שירד לעולם אחרי חטא עץ הדעת טוב ורע. שכל העולם ירד להסתרה מאוד גדולה, ולכן אנחנו מפחדים. אדם, שאנחנו נראה שלא יעמיד אותנו בניסיון, אבל אם היינו רואים איזה כלב בגובה של 2 מטר, דוברמן רץ אלינו בלילה, אנחנו לא היינו מפחדים באותו רגע מהקדוש ברוך הוא. באותו רגע אנחנו מפחדים מהכלב, לא מהקדוש ברוך הוא. פירוש הדבר, אנחנו מפחדים בעצם מההלבשה, ואנחנו נותנים להלבשה של הכוח של הקדוש ברוך הוא, אנחנו נותנים מציאות, אנחנו מפחדים ממנה, במצב אחר אנחנו אוהבים אותה, במצב אחר אנחנו סוגדים לה, וכן הלאה וכן הלאה, וכל זה נקרא השקר של העולם הזה. מדוע זה השקר של העולם הזה? מכיוון שאין שום מציאות שיכולה לפעול ולעשות משהו, אם בשליליות, אם בחיוביות, אם בלהפחיד או להזיק, או בדרך חיובית לתת לנו עושר, לתת לנו שמחה, לתת לנו תענוג, אין שום מציאות שיכולה לעשות את זה, אלא הקדוש ברוך הוא בעצמו. אבל בשביל הניסיון ובשביל הבחירה, אחרי חטא אדם הראשון,
כל זה ירד, כל זה ירד למציאות של הסתרה. הקדוש ברוך הוא פועל את כל הפעולות, ואין עוד מלבדו. רק שכל הפעולות של הקדוש ברוך הוא מתלבשים בלבושים של העולם הזה. כל העולם הזה זה לבושים של הקדוש ברוך הוא. ואם עכשיו, יש איזה סוג של בהמה איראנית שכל הזמן מייצרת טילים ורוצה רק לזרוק ולהשמיד, להרוג ולאבד, אז מצד האדם המאמין מבין שהקדוש ברוך הוא מדבר איתי. הקדוש ברוך הוא אומר לי, תשמע, אני שולח לך איזה בובה באיזושהי צורה מסוימת, כדי לעורר אותך לחזור בתשובה, להתקרב אליי, להתחזק באמונה, להתחזק בתפילה, מה שאפשר להבין. אבל אם אין אמונה, אז האדם מתייחס, אז אנחנו מתייחסים בעצם אל הבובה, אל הבובה שעכשיו משמיעה לנו את האיומים. וכך זה בכל דבר ודבר. כל פרטי העולם הזה זה למעשה ניסיונות, וכל זה נוצר אחרי חטא אדם הראשון. אומר הרמח"ל, לפני חטא אדם הראשון, האדם הראשון, הקדוש ברוך הוא ציווה אותו, מכל עץ הגן, אכול תאכל ממנו. והעצי הגן, זה לא היה עצים בפשטות, זה היה צינורות של שפע, של אור אלוקי מאוד מאוד גבוה, שאדם הראשון קיבל. אז גם הוא קיבל את זה בהלבשה. גם אדם הראשון לפני החטא קיבל את זה בהלבשה. אבל מה היה ההבדל? ההבדל היה שאדם הראשון מיד ראה את האור האלוקי שבדבר. לא היה לו הסתרה, לא היה לו איזה בלבול, עכשיו הוא קיבל איזה תענוג ממשהו, להתחיל לסגוד ולהריץ את הדבר שנותן לו את התענוג. מדוע? כי היה רואה את הקדוש ברוך הוא נותן לו את התענוג. זה יסוד ראשון שקרה אחרי חטא אדם הראשון. שכל העולם נפל להסתרה, ומה היה ההסתרה? ההסתרה שאנחנו מאמינים שיש מציאות נפרדת, שהיא בעלת כוחות, או לבעלת יכולת לתת לנו תענוגים, יכולה להשפיע עלינו, יכולה לשמח אותנו, יכולה לתת לנו עושר, וזה מופרד מהקדוש ברוך הוא. זה כביכול לא קשור לקדוש ברוך הוא. מה העבודה שלנו בבחינה הזאת? בבחינה הזאת העבודה שלנו זה, העבודה שלנו זה כל הזמן לחתור ולראות, וזה התורה, והצדיקים מלמדים אותנו, איך אנחנו לומדים להכיר את הקדוש ברוך הוא בתוך המציאות של ההסתרה. אחת הדוגמאות הפשוטות של זה, היומיומיות, האוכל, כשאדם אוכל, האוכל נותן חיות לאדם. זה ידוע, אנחנו כולנו מכירים את זה, כל אחד עבר מן הסתם מצבים של פתאום היה חלש בגוף, או סתם הרגיש דכדוך כזה, הוא אכל משהו טוב ששימח אותו והחיה אותו ונתן לו כוחות. אומר הרמח"ל, מדוע חז"ל תקנו לנו את התקנה לברך על האוכל? כדי שאת החיות הזאת שאנחנו מקבלים עכשיו מהאוכל, על ידי הברכה שאנחנו מברכים לפני האכילה ואחרי האכילה, הברכה זה הדרך שהתורה מלמדת אותנו, התורה והצדיקים מלמדים אותנו, איך לקחת את ההסתרה הזאת שנקראת אוכל, ודרכה בהכרח עובר חיות לאדם, במציאות הזאת בהכרח זה עובר דרך האוכל, החיות הזאת, איך נכיר שבעצם לא התפוח עכשיו נתן לי את החיות, הקדוש ברוך הוא נתן לי את החיות דרך התפוח. הוא הקדוש ברוך הוא בחר להעביר לי את החיות שלו, בחר להעביר לנו את החיות שלו דרך התפוח. הברכות זה דוגמה איך התורה מלמדת אותנו לברר את ההסתרה, לגלות את הקדוש ברוך הוא בתוך ההסתרה. זה הנקודה הראשונה שקרתה אחרי חטא אדם הראשון. דבר נוסף שקרה אחרי חטא אדם הראשון, שנכנס היצר הרע בתוכנו. הדבר הראשון, נכנס היצר הרע בתוכנו, והוא עושה את העבודה שלנו, והוא מטה אותנו, ומבלבל אותנו מאוד. מהו היצר הרע? היצר הרע מגוון מאוד. ברוך השם, יש לו הרבה דרכים, על זה נאמר, הרבה דרכים למקום, להילחם איתנו, אבל יש שלושה שורשים, שלושה ראשים ליצר הרע. הדבר הראשון, זה נקרא, הנפש הבהמית תאוות כפשוטה, בצורה הפשוטה, תאוות העולם הזה. אדם מתאווה בתאוות העולם הזה. זה החלק הראשון. החלק השני זה לא תאוות העולם הזה. זה הנקודה הפנימית יותר, גאווה. זה האדם מתגאה, עושה את הפעולות בעולם כדי שיכבדו אותו, שיעריצו אותו, שיעריכו אותו. כל אחד איפה שהוא נמצא. חז"ל אומרים שעד שאדם לא זוכה לברר הרבה הרבה בירורים בתוכו, לעולם הוא מכוון. לעולם האדם מכוון לכבוד, לגאווה וכן הלאה. זה הנקודה השנייה. והנקודה השלישית זה, כתוב בפסוק, לתאווה ביקש נפרד.
האדם מרגיש שהוא נפרד מהקדוש ברוך הוא. אדם מרגיש שהוא נפרד מהקדוש ברוך הוא. אז מה השלוש דרגות? הדרגה הנמוכה ביותר זה כשאדם יש לו תאוות העולם הזה. תאוות גשמיות של העולם הזה. התאווה, המידה השלישית, זה כבר אדם התעלה, קצת זיקח את עצמו, קצת הצליח לצאת ולהתגבר על תאוות העולם הזה, אבל מה שהוא יעשה, גם אם הוא יעשה דברים ברוחניות, וגם אם הוא יעשה דברים בגשמיות, אולי הוא יפתח חנות, אולי יהיה בעל עסק, אולי הוא יהיה מהנדס, אולי יהיה תלמיד חכם, בבחינה השנייה, במדרגה השנייה של היצר הרע, האדם יעשה את כל מעשיו כדי שאנשים יכבדו אותו, יעריכו אותו, ידברו עליו דברים טובים. זו הנקודה השנייה, זה נקרא נקודת הגאווה. ויש מדרגה יותר גבוהה, שבאמת אדם עושה כל מעשיו כבר לשם שמיים. צדיק אמיתי, שהוא באמת כבר, לא משנה אם הוא יעשה את זה ברוחניות, בגשמיות, אבל מה שהוא יעשה, הוא יעשה את זה לשם שמיים. גם כשהוא יעשה את זה לשם שמיים, זה כבר בוודאי, זה נקרא מדרגה של צדיקים גדולים, אבל עדיין זה לא השלמות. מה חסר בשלמות של המדרגה הזאת? שאדם מרגיש שהוא עובד את הקדוש ברוך הוא. יש פה מישהו שעובד את הקדוש ברוך הוא. החסרון פה זה נקרא לתאווה ביקש נפרד. הוא עדיין נפרד. הנפרדות זה לא עושה אותו בעל עבירות חלילה. הפוך. הוא תלמיד חכם, הוא צדיק, הוא ירא שמיים, יכול להיות שהוא כבר מברך הרבה אנשים, הוא עושה פדיונות, הוא אדמור, הוא מקובל. הוא עובד את השם באמת, אבל עדיין חסר מהשלמות. אומר רבי נתן, זה עדיין חסר בשלמות. והשלמות היא לבטל גם את הנפרד. כנגד זה, כנגד השלוש בחינות האלה, שאמרנו, הדבר הראשון זה התאוות של העולם הזה, מה שנקרא הנפש הבהמית, שאדם מתאווה לתאוות העולם הזה. כנגד זה יש, אחר כך, מעל זה יש גאווה, מעל זה יש את הבחינה של הנפרד. כנגד זה, כתוב בספרים הקדושים, על זה נאמר, שחטא אדם הראשון הוריד את הנשמות, וגם את הניצוצות הקדושה, שזה נקרא ניצוצות של אור אלוקי, לשלוש עולמות שנקראים בריאה, יצירה, עשייה. בריאה, יצירה, עשייה. הנשמות והניצוצות שנפלו לעולם הבריאה הוא העולם הרוחני היותר גבוה מהשלושה. זה הולך ככה מלמעלה למטה. בריאה, יצירה ועשייה זה התחתון. העולם הרוחני היותר גבוה שלשם נפלו נשמות, אז זה עולם הבריאה. מה העבודה והתיקון של עולם הבריאה? העבודה והתיקון של עולם הבריאה זה שזה צדיקים, כמו שאמרנו, זה כבר מדרגה של צדיקים, אבל לא שלמים. מדוע? הם עובדים את הקדוש ברוך הוא, אבל הם עובדים אותו מתוך מקום של נפרדות. מה זה הנפרדות? בהמשך קצת נדבר על זה יותר. שהם מרגישים את עצמם עובדים את הקדוש ברוך הוא. הם לא ביטלו את עצמם, עדיין לא הגיעו למדרגה של להרגיש שבעצם גם כל הכוחות שהם עובדים את הקדוש ברוך הוא, זה הקדוש ברוך הוא בעצמו. הקדוש ברוך הוא בעצמו עובד, הקדוש ברוך הוא עובד את עצמו דרכנו. זה כבר המדרגה של היחידי הדורות. אבל הניצוצות, הנשמות שנפלו בעולם הבריאה, ההסתרה והבירור שלהם, זה נקרא לברר את הנפרד. היו נשמות, חלקי נשמות וניצוצות שנפלו לעולם היצירה. עולם היצירה זה בירור הגאווה. בדרך כלל, נשמות של עולם היצירה ילמדו תורה, יעשו דברים טובים, דברים חיוביים בעולם הזה, אבל מה הם צריכים לברר? איזה יצרה הם צריכים לברר? הם צריכים לברר את היצר הרע של הגאווה הפנימית, שיש בתוכם, בהסתרה מהם, הרבה פעמים זה נסתר מהאדם עצמו, בתוכם יש להם יצר הרע של גאווה ושל כבוד, והם צריכים לברר את היצר הרע של הגאווה ושל הכבוד. ויש עוד נפילה של נשמות, וחלקי נשמות, נפש, רוח, נשמה, כל מיני בחינות שנפלו לעולם העשייה, העולם התחתון ביותר, שם הבירור והתיקון הוא, לתקן את התאוות של העולם הזה. לכן, אנחנו למעשה כל אחד מתקן בחינות שונות לפי שורש נשמתו של האדם. לפעמים אנחנו מתקנים בעולם העשייה, אז יש לנו ניסיונות עם יצר הרע, שפתאום אדם רוצה עכשיו אותה עוגת קצפת שדיברנו קודם, אז הוא הולך לישון בלילה, הוא חולם על עוגת קצפת. הוא קם בבוקר, הוא שומע שירים על עוגת קצפת. אחר כך הוא בעצמו, כמו דוד המלך, מחבר שירות ותשבוכות. רק הוא מחבר את השירות ותשבוכות לעוגת קצפת. אז זה נקרא הבירורים, זה נקרא העבודה והבירורים של עולם העשייה, זה הנפש הבהמית. ולפני שאדם
בעשייה, בבירורים של עולם העשייה, לפני שאדם זוכה להגיע לנקודה של עבודה, רוחניות, הוא צריך קודם לעבור דרך ניסיונות לא פשוטים של היצר הרע, של היצר הרע הגשמי של העולם הזה. זה בחינה אחת, אחר כך לפעמים אנחנו מבררים דברים אחרים, כי זה משתנה, זה כל הזמן משתנה אצלנו. כל אדם יש לו את המהלך הפרטי והמיוחד שלו. ולפעמים אנחנו מבררים בירורים של עולם היצירה. מה זה בירורים של עולם היצירה? פתאום קמנו בבוקר והקדוש ברוך הוא פתח לנו, פתאום אפשר לשבת וללמוד, אפשר לעשות דברים טובים, יש אור באדם. ואז אנחנו צריכים תמיד לזכור שפה צריך לברר שאנחנו לא מכוונים לשם הכבוד, שיהיה לנו שם ותהילה בארץ, וכולם ידעו שהיום, ביום שני הזה, בישיבה או בבית ספר או בכולל, אף אחד לא ידע להגיד כאלה פירושים נפלאים וכאלה תירוצים מיוחדים כמו שאני ידעתי להגיד. זה נקרא היצרה שנמצא בתוכנו, זה הגאווה שנמצא בתוכנו. ולפעמים זוכים באמת לעשות דברים לא מצד גאווה ולא מצד כבוד, אבל עדיין אנחנו נפרדים מהקדוש ברוך הוא, אנחנו מרגישים עדיין נפרדים. ובאמת את הבירור הזה, זה הבירור הקשה ביותר, שבהמשך קצת נדבר על זה. אומר רבנו האר"י הקדוש, חידוש נפלא מאוד על הדבר הזה. הוא אומר, וכל העולמות וכל הנשמות וכל הבריאה כולה, זה בעצם בירור של השלוש נקודות האלה, של השלוש בחינות האלה. ובכל מקום ובכל דבר, אנחנו נגלה את העבודה הזאת ואת הבירור הזה. אומר רבנו האר"י הקדוש, ולדוגמה, ט"ו בשבט. בט"ו בשבט אנחנו עוסקים בבירור של עולמות בריאה, יצירה ועשייה. איפה זה קשור? בט"ו בשבט, בסך הכל מה שאנחנו עושים, מביאים ברוך השם, מביאים ענבים, מביאים את הפירות על השולחן, מביאים הפירות על השולחן, אוכלים, מברכים ונהנים. איפה עכשיו עושים בירורים של בריאה, יצירה, עשייה? אומר רבנו האר"י הקדוש, דבר נפלא. אומר, כל פרי ופרי יש לו שורש באחד העולמות. יש פירות שנמצאים בעולם הבריאה, שורשם. יש פירות ששורשם בעולם היצירה. ויש כאלה שבעולם העשייה. ולכל עולם ועולם יש 10 פירות. 10 פירות לכל עולם ועולם. 10 פירות. איך אנחנו יכולים לדעת איזה פירות מעולם הבריאה, איזה פירות מעולם היצירה? מלמד אותנו רבנו האר"י, אתן לך סימן. פירות, נלך מלמעלה למטה. פירות שנמצאים שורשם, זה בעולם הבריאה, זה ברור שהדבר שניצוצות הקדושה שבתוך הפרי הם מעולם הבריאה. איך אנחנו יכולים לדעת מי הם הפירות האלה? אומר, מכיוון ששם בעולם הבריאה אין רע, חוץ מנקודת הנפרד, אין שם רע, לכן אתה יכול לאכול את כל הפרי, את הקליפה שלו ואת הגרעינים שלו, הכל אפשר לאכול. או שאין לו גרעינים, או שאם גם אם יש לו גרעינים, אפשר לאכול את זה. כגון איזה פירות אנחנו מכירים? ענבים, נכון? ענבים, גם תאנים. ענבים ותאנים, אנחנו לא צריכים לקלף, אנחנו לא צריכים להוציא איזה גרעין מתוכו, אלא הענב כולו והתאנה כולה, היא כולה אפשר לאכול אותה. מדוע, אומר רבנו האר"י הקדוש, מדוע אפשר לאכול את כל הענב ואת כל התאנה? מכיוון שהקליפה האטומה שנכנסה בתוך הענבים והתאנים היא מאוד מאוד רוחנית, היא מאוד דקה. זו אותה בחינה שאמרנו קודם של עולם הבריאה, שזה רק צריך לברר את בחינת הנפרד. לכן, מכיוון שלא השתלשל בתוך הפרי, אלא מעט, שבמעט רע, אתה יכול לאכול את כל הפרי. אין בו רע. כי מה שאתה לא יכול בפרי, זה מרמז על התאומה ועל הקליפה שנכנסה בתוך הפרי. לכן, מכיוון שענבים ותאנים שורשם מעולם הבריאה, לכן אין פסולת שאדם לא יכול לאכול. אנחנו יכולים לאכול את כל הפרי. זה כנגד עולם הבריאה. יש פירות ששורשם מעולם היצירה. איך נדע להבחין את הפירות שמעולם היצירה? אמרנו קודם שהרמח"ל אומר שהבירור של עולם היצירה זה שיש יצרה בתוך האדם, יצרה מובלה בתוך האדם, זה המחשבות והפניות לגאווה ולכבוד. אומר כנגד זה, אומר רבנו האר"י הקדוש, כנגד זה, אלה יהיו הפירות שהפרי עוטף איזשהו גרעין. הפרי עצמו אפשר לאכול, אבל את הגרעין הפנימי אי אפשר לאכול. איזה כגון? מה יש לנו כגון זה? תמר וזיתים. זיתים ותמרים. הם פירות ששורשם זה מעולם היצירה. לכן אי אפשר לאכול את כל הפרי. אנחנו לא יכולים לאכול את כל הפרי. אבל הפרי עצמו, הדבר הטוב, הוא נמצא מבחוץ,
ואנחנו מגיעים פנימה, אז אנחנו מוצאים את הגרעין. הגרעין, איך השתלשל, למה, למה, למה בזית יש פרי, סליחה, יש גרעין שאי אפשר לאכול אותו, ובענבים אין גרעינים שאי אפשר לאכול אותם, מה הסיבה? אם נשאל כל אחד מהמדענים, הפרופסורים הכי גדולים בעולם, הם יתחילו להסביר לנו כל מיני סברות בתורת החקלאות והביולוגיה והצמחים וכן הלאה. אבל אנחנו צריכים לדעת שזה לא, בכלל לא משם הכיוון, אלא מכיוון שהקדוש ברוך הוא ברא פירות מכל אחד מהעולמות, הפירות שנבראו, שצריכים לתקן בחינת עולם הבריאה, אז הם נמצאים, הם נמצאים, הם כמעט כולם טובים לגמרי, לכן אנחנו יכולים לאכול את כולם, אין בהם תומה, אין בהם פסולת, אבל הזיתים, הזיתים והתמרים ששורשם זה מעולם היצירה, בהכרח יהיה בתוך הפרי דבר שהוא פסולת. וזה מרמז, זה מלמד אותנו שכשאנחנו נמצאים במדרגת היצירה, יש בתוכנו, אנחנו, מה שאנחנו רואים זה אמת, זה טוב, זה התורה, שזה הפרי שמקיף את הגרעין. אבל אנחנו צריכים לדעת, יש בתוכנו יצר הרע שמכוון להטעות אותנו ולשקר אותנו. כשזה כנגד זה, זה הפירות מעולם היצירה. והפירות שהם ניצוצות של עולם העשייה, אמר, מה קודם? מה קודם? לפני שאדם, אדם שמברר בעולם העשייה, אמרנו קודם, זה הנפש הבהמית, זה התאוות של העולם הזה. כדי להגיע אל האמת, כדי להגיע אל הדעת האמיתית, אל התורה, אל עבודת השם, אדם צריך לעבור דרך קליפות, דרך הניסיונות הקשים של היצר הרע. כנגד זה יש את הפירות שהקליפה עוטפת את הפרי. כל הפירות שהקליפה עוטפת את הפרי, כמו תפוזים, כמו בננות וכדומה, הקליפה, אנחנו צריכים לקלף את הקליפה כדי להגיע אל הפרי. אז אלה, זה הבירורים של עולם, זה בירורים של ניצוצות ונשמות של עולם העשייה. מתי זה קרה, כל הנפילה הזאת? בגן עדן, לפני החטא, כל הפירות היו נקיים מכל נקודה של קליפה, של טומאה. לכן הפירות כולם היו יכולים לאכול אותם מיד, לאכול אותם ישר. ולא רק זה, גם לא הייתה הסתרה, מיד ראו את הקדוש ברוך הוא בתוך זה. אחרי חטא אדם הראשון, כמו כל הנשמות וכל הבריאה שירדו לעולמות, בריאה, יצירה, עשייה, גם הפירות עצמם. הפירות ירדו גם כן לבריאה, יצירה, עשייה. יש פירות שאמרנו זיתים וענבים, זה בחינת עולם הבריאה. פירות של עולם היצירה כמו זיתים ותמרים, הגרעין בפנים. זה מרמז על היצרה שבפנים. והיו פירות שנפלו לעולם העשייה, הקליפה בחוץ. כל זה אומר, מגלה לנו רבנו אריה הקדוש. אומר על זה דבר נפלא מאוד. אומר רבנו אריה הקדוש. בשעה שאנחנו אוכלים בט"ו בשבט, את הפירות, וצריך להביא הרבה מאוד פירות, ובפרט להקפיד שיהיה את שלושת מיני הפירות. שיהיה פירות מעולם הבריאה, שיהיה פירות מעולם היצירה ופירות מעולם העשייה. אז צריך להביא... צריך להביא גם ענבים, גם תאנים, גם זיתים, גם תמרים, וגם פירות שיש להם קליפה מבחוץ. זה הכי קל למצוא את זה, רוב הפירות זה ככה, כי רוב הנשמות נפלו לעולם העשייה. אז אומר רבנו אריה הקדוש, שבשעה שאנחנו אוכלים בט"ו בשבט, את הפירות האלה, בעל ידי האכילת פירות שאנחנו אוכלים בט"ו בשבט, אנחנו מתקנים את השלוש עולמות האלה, בריאה, יצירה, עשייה. וכל מה שאנחנו צריכים לדעת, כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה רק לאכול פירות. זה תיקון הכי, אחד התיקונים הכי קלים. אבל על ידי זה, על ידי האכילת פירות, אנחנו מתקנים את הניצוצות האלה, ולא רק זה, המוסיפים הזה, המפרשים של רבנו ארי, אנחנו מקבלים כוח לכל השנה לעשות את הבירור הזה. מה זה נקרא הבירור שנעשה בשעת האכילה? שהבירור שנעשה בשעת האכילה זה התיקון של חטא אדם הראשון. כי חטא אדם הראשון, התורה אומרת לנו, איך הוא נפל להסתרה? על ידי שהוא אכל דבר אסור, שהקדוש ברוך הוא אמר לו לא לאכול. אז אנחנו צריכים לתקן את האכילה האסורה. הוא נפל להסתרה, היום אנחנו על ידי האכילה צריכים להגיע לגילוי. אנחנו צריכים לתקן את ההסתרה. ט"ו בשבט זה יום מיוחד מאוד שמסוגל לתקן את השלוש עולמות האלה. בריאה, יצירה, עשייה, כל הניצוצות שנפלו. אבל לא רק זה, אומרים תלמידי רבנו ארי, אומרים שמאכילת ט"ו בשבט אנחנו מקבלים כוח גם לעשות את העבודה הזאת כל השנה. כל השנה שנאכל פירות מכוח האכילה של ט"ו בשבט אנחנו יכולים לתקן את זה. והתיקון הוא שהאכילה, זה כתוב בליקוטי מוהר"ן, שהאכילה לא תפיל אותנו לתאוות גשמיות
ולהתרחקות מהקדוש ברוך הוא, אלא הפוך, תקרב אותנו לקדוש ברוך הוא. כי כל אכילה, כל דבר שאדם אוכל, יש בה שתי כוחות, יש בה שני דרכים. מצד אחד האכילה יכולה לקרב את האדם לקדוש ברוך הוא, ורבנו אומר בליקוטי מוהר"ן, שאדם יכול לקבל הערה רוחנית מאוד מאוד גבוהה בשעת האכילה, ועל זה נאמר, צדיק אוכל לסוב הנפשו, שפוך, אדם יכול להתעלות על ידי האכילה, על ידי כל האכילה שלו, או שחס ושלום אדם יכול לרדת הפוך, לתאוות גשמיות ולבחינה של בהמיות. כל השאלה איך אדם אוכל. כמובן שיש בזה כמה תנאים. דבר ראשון, בוודאי שצריך לאכול אוכל כשר. דבר שני, צריך לברך. ולברך במתינות. שאלו, הרבנו אריה הקדוש שגילה כל כך הרבה דברים, והרבנו חיים ויטל כותב עליו שלא היה סוד בעולם שלנו שהוא לא ידע. כל הסודות, הוא ידע שיחת כלים, שיחת ציפורים, שיחת חיות, ידע את כל הסודות. שאלו אותו תלמידי רבנו ארי, שאלו אותו איך הוא זכה לגלות את כל הגילויים האלה, מה הוא עשה כדי לגלות את זה, הוא אמר שני דברים. דבר אחד, הוא אומר, הייתי עושה מצווה, הייתי תמיד מוסר את הנפש לעשות אותה בשמחה. זה דבר ראשון. דבר שני, הוא אמר, הייתי מקפיד מאוד לכוון בברכות. מדוע? כי בשעה שאדם מקפיד לכוון בברכות, הוא זוכה לקבל את האור הרוחני שיש באכילה, ולא ליפול לתאווה הגשמית שיש באכילה. לכן יש אכילה שהיא כולה קודש. רבנו אומר, יש אכילה שזה אלוקות, שאדם זוכה לקבל אור אלוקי. מה זה האכילה? מה זה הצד השני של האכילה? תמיד מביאים לדוגמה את הסעודה של אחשוורוש. לאן הוא הגיע בסופו של דבר? לאן הגיעו כל אחשוורוש וחברה וחכמיו? לאן הם הגיעו? לדבר את השטויות הכי גדולות בעולם. מי האישה הכי יפה בעולם, התחילו תחרות, בקיצור, עשו שם מסלול של מלכת היופי, עשו שם. זה נקרא אכילה של, אז זה מה שחזל אומרים, שולחן של זבחי מתים, שאדם מגיע לטיפשות, אדם מגיע לכל השטויות והאבלים של העולם הזה. האכילה עצמה יש לה שתי דרכים. היא יכולה להוביל את האדם לקדושה גדולה מאוד, היא יכולה להוביל את האדם לירידה מאוד גדולה. האכילה של ט"ו בשבט היא באה לתקן שלוש עולמות, שלוש בירורים. בירור בריאה, יצירה ועשייה. פירוש הדבר שאנחנו מקבלים כוח לברר כל השנה באכילה שלנו, שהאכילה תהיה בקדושה ולא חלילה בצד השני. כל זה אומר רבנו אריה הקדוש. יש פה שאלה, פה מתעוררת השאלה. אמרנו שזה מברר, על ידי האכילה אנחנו מבררים, מתקנים את התאווה הגשמית, שזה כנגד הפירות שהקליפה עוטפת את הפרי, אנחנו מתקנים גם את עוזר לנו לתקן גם את הגאווה הפנימית שיש בתוכנו, שזה הזיתים והתמרים שהגרעין בפנים, וזה עוזר לנו גם לתקן את הבחינה של של הבריאה, לברר, לעבוד את הקדוש ברוך הוא מתוך מדרגה של עולם הבחירה. אבל איך עולים מבריאה לאצילות? איך מתקנים בשלמות את הביטול השלם? לא כתוב שבט"ו בשבט אפשר לברר את זה. בט"ו בשבט אי אפשר לברר את הנקודה הזאת. מדוע? כי ט"ו בשבט זה לתקן את השלוש עולמות, בריאה, יצירה, עשייה. מתי מתקנים את המדרגה היותר גבוהה? אז כתוב בספרים הקדושים דבר נפלא. ט"ו בשבט זה התחלה של תהליך שיש לו שלושה שלבים. השלב הראשון זה ט"ו בשבט, אבל יש לו שלושה שלבים. זה ט"ו, ט"ו, ט"ו. ט"ו, ט"ו, ט"ו. ט"ו בשבט זה אמצע חודש שבט. אנחנו צריכים לחכות 30 יום. אחרי 30 יום, למתי אנחנו מגיעים? לאיזה תאריך אנחנו מגיעים? ט"ו באדר. מה זה ט"ו באדר? פורים. בפורים אנחנו מתקנים יותר בשלמות, התחלנו בט"ו בשבט, ובפורים אנחנו מתקנים את זה. מה אנחנו מתקנים בפורים? איזה תיקון אנחנו עושים בפורים? אמרנו שבט"ו בשבט אנחנו מתקנים את השלוש מדרגות, שנקראים בריאה, יצירה, עשייה. בפורים אנחנו יכולים להגיע לעולם האצילות. מה זה עולם האצילות? עולם האצילות זה להכיר ולזהות שגם מה שהייתי הצדיק הכי גדול, החודש הזה הייתי הצדיק הכי גדול, עבדתי את הקדוש ברוך הוא במסירות נפש. ואם ישאלו את האדם, איך היה החודש הזה? ונגיד, זה חבר שלו והוא מדבר איתו באמת, אומר, החודש הזה, אני עבדתי את הקדוש ברוך הוא במסירות נפש הכי גדולה. בפורים אפשר לזהות, לקבל את הגילוי הזה, לגלות את הנקודה הזאתי, שגם אני לא עבדתי את הקדוש ברוך הוא, אלא הקדוש ברוך הוא זה שהעיר בי וסייע בי לגמרי לעבוד אותו באופן הזה. עד פורים אנחנו נגיד, אני עבדתי את הקדוש ברוך הוא במסירות נפש מאוד גדולה, שזה נקרא קו הנפרד, נקודת הנפרד.
בפורים אפשר לקבל את ההשגה, את ההשגה הזאת, זה נקרא לעלות מבריאה לאצילות. מה זה לעלות מבריאה לאצילות? להגיע להשגה ולהבנה שכל מה שזכיתי לעשות לטובה, זה הכל היה סייעתא דשמיא. הקדוש ברוך הוא בעצמו סייע לי לעשות את כל העבודה הזאת. לכן, כמו שיש לנו בט"ו בשבט, את העניין, את העבודה של לאכול את הפירות, בפורים יש לנו את העניין של סעודת פורים. כל המצוות של פורים יש להם סדר אחד, שנגיע לזה אנחנו נדבר על זה, יש להם סדר אחד, שזה מתחיל מקריאת המגילה, מתנות לאביונים, משלוח מנות איש לרעהו, ובסוף לאן אנחנו מגיעים? לסעודת פורים. בסעודת פורים גם יש לנו שני חלקים. מה שני החלקים? אכילה, אבל אחר כך גם שתייה. מה שתייה? פעם ראשונה שהתורה מצווה עלינו לא לשתות יין, לשתות יין גם בשבת, אלא חכמים מצווים עלינו לשתות יין וחייב איניש לבסומי, חייב אדם להשתכר. עד כמה? עד אלו ידע. עד אלו ידע. מה זה עד אלו ידע? עד אלו ידע זה עד עולם האצילות. שבשתייה של פורים אדם זוכה לעלות מבריאה לאצילות. מה הכוונה לעלות מבריאה לאצילות? לעלות בהשגה, בדעת שלו. שבסעודת פורים אנחנו זוכים לעלות את כל הבחינות, לעלות אותה לאצילות, ולעלות לאצילות זה נקרא להכיר שכל מה שעשיתי, כל מה שזכיתי לעשות ומסרתי את הנפש, ברוך השם, לעשות דברים טובים, וברוך השם לכל יהודי יש לו דברים טובים שהוא עושה והוא מוסר את הנפש, אבל בפורים אנחנו משיגים שהקדוש ברוך הוא עשה את הכל דרכנו, וזה הזכות שלנו, שהקדוש ברוך הוא השתמש בנו למסור את הנפש. כשאדם שותה יין, עד שאדם שותה יין בפורים, אז הוא אומר, אתה יודע, זכיתי לתת מתנות לאביונים, ברוך השם, זכיתי להניח תפילין, ברוך השם, זכיתי ללכת ללמוד תורה, זכיתי להתפלל. אחרי שאדם שותה יין, אז הוא מגיע למקום יותר גבוה, אז מה הוא ידבר אז? אז יודע, אתה יודע, הקדוש ברוך הוא זכה דרכי לעבוד אותו. הקדוש ברוך הוא זכה דרכי להניח תפילין. הקדוש ברוך הוא זכה דרכי להתפלל. כשאדם מגיע להשגה, שמה זה ההשגה הזאת? זה נקרא ההשגה של הביטול השלם. ההשגה של הביטול השלם זה שאדם מכיר ומזהה בתוכו, זה אור פנימי שאדם מזהה בתוכו, הכוחות שיש לי, המעלות, המעשים שאני עשיתי, זה הכל אור של השם שאיר דרכי וסייע, והוא עשה בעצם את כל העבודה. זה המדרגה השלמה. וזה זוכים להשיג בפורים. לכן, בט"ו בשבט, שאנחנו מתחילים את התיקון של השנה, אז אנחנו מתקנים את הבריאה, יצירה, עשייה, פירוש דבר שאנחנו מתקנים את התאווה הגשמית, אנחנו ממשיכים תיקון על הגאווה, ועולים לעולם הנפרד, אבל לא יכולים לעלות יותר גבוה. בפורים אנחנו עולים למקום יותר גבוה. פורים אנחנו עולים גם להשגה הזאת שאין עוד מלבדו. ובאמת המהלך הזה, הוא כל הזמן נעשה. כל השנה הוא נעשה, רק שתי התאריכים האלה הם תאריכים מיוחדים לברר את הבירורים המיוחדים, מה שדיברנו, של ארבעה בחינות שדיברנו. אחר כך מגיעים לעוד 30 יום. לאן אנחנו מגיעים אחרי תתוו באדר עוד 30 יום? לאן אנחנו מגיעים? עוד פעם תתוו. תתוו בניסן. מה זה תתוו בניסן? תתוו בניסן עולים יותר גבוה מהצילות. מגיעים עד לשורש של הכל, שזה נקרא מדרגת הכתר, זה השורש של כל העולם. אז מה נשאר כבר להשיג? אז השגנו כבר, תיקנו עשייה, את התאוות הגשמיות, תיקנו את היצירה, זה הגאווה הפנימית, תיקנו את הבריאה, זה הנפרדות, הגענו לעולם האצילות, ראינו שהכל זה אין עוד מלבדו. מה עוד יש להשיג? מעבר לזה, מה עוד יש להשיג? שמה אנחנו משיגים בט"ו בניסן? בט"ו בניסן אנחנו משיגים את גודל האהבה של הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. אז מתגלה שהקדוש ברוך הוא ברא את כל הבריאה כולה, את כל הבריאה כולה בשביל כל נשמה וכל אדם יהודי. זה יותר גבוה מהכל. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, שהקודש קודשים וההשגה הכי גבוהה זה שהאדם משיג את גודל האהבה שיש לקדוש ברוך הוא לכל יהודי. וזה מתגלה בט"ו בניסן, וזה סוד הגאולה. לכן בניסן נגאלו ממצרים, בניסן עתידים להיגאל. מה הכוונה? יכול להיות שהתגלות משיח תהיה קודם. מה שחזל אומרים, בניסן יגאלו, הכוונה במדרגת ניסן תהיה הגאולה. במה היא מדרגת ניסן? מדרגת ניסן זה לגלות את גודל האהבה שיש לקדוש ברוך הוא לעם ישראל. לפני כמה שבועות הזכרנו את זה בקצרה,
שבשעה שמשה רבנו היכה את העשר המכות על המצרים, אז אנחנו צריכים קצת להבין קצת בעומק, שזה לא סתם הוא בא ואמר לפרו, פרו, תשמע, אם אתה לא שומע בקולי, מכה דם, והיה דם. אתה לא שומע בקולי, קינים וכן הלאה. אלא אומר הזוהר הקדוש בפרשת בו, שבכל מכה ומכה, שמשה הוא הצדיק, היכה את פרו, שהוא שורש הקליפה באותו הדור, לפני זה הוא היה צריך לבטל את הכוח של פרעה בבחינה מסוימת, וכנגד הבחינה הזאת הוא קיבל את המכה. אבל משה היה צריך להיכנס לתוך הכוחות התאומה של פרעה, לבטל אותם, ורק אחר כך הייתה המכה. לכן אומר הזוהר הקדוש, שהשלוש מכות האחרונות שמשה רבנו, הקדוש ברוך הוא שלח את משה רבנו, להכות בפרעה, השלוש מכות האחרונות, זה, התורה מספרת לנו את זה בפרשת בו. ובשלוש המכות האלה זה מכת הרבה, חושך ובחורות. אומר הזוהר הקדוש, שבשעה שהקדוש ברוך הוא אמר למשה, לך תגיד לפרעה על מכת ההרבה, ואחר כך על החושך, אומר הזוהר הקדוש שמשה פחד פחד מאוד גדול. הוא פחד מהשליחות הזאת. שבע מכות הוא כבר היכה את פרעה. אומר הזוהר הקדוש, ממה יש למשה לפחד? מה אתה מפחד? מה יש לך לפחד? אתה רואה, אתה עושה כל מה שאתה רוצה. אומר הזוהר הקדוש, שבשלוש המכות האחרונות, ראה משה רבנו, שהוא הולך להכות את משה, את פרעה, במה שנקרא שלוש המידות העליונות של כוח התאומה. זה נקרא בקבלה ג' ראשונות דתאומה, ג' ראשונות דקליפה. זה כנגד בינה דקליפה, מכת הרבה, חוכמה דקליפה, זה מכת חושך, כתר דקליפה זה מכת בחורות. הוא מסביר הזוהר הקדוש שמשה רבנו ידע שלפני שהוא יכול להכות את פרעה במכות האלה, קודם לכן הוא חייב להיכנס למקום התאומה הזה שנקרא בינה דקליפה, אחר כך חוכמה דקליפה ואחר כך כתר דקליפה. והוא ראה, משה ראה שהכוח התאומה של פרעה כל כך חזק ועצום במקומות האלה, עד שהוא בעצמו פחד ללכת לשם. הוא פחד ללכת למקום הזה. צריך להבין מאיפה נבע הפחד שלו, אבל הוא פחד ללכת לשם. אמר לו הקדוש ברוך הוא, כך אומר הזוהר הקדוש, אמר לו הקדוש ברוך הוא, משה אל תפחד, כי אני אלך איתך עכשיו. את השלוש מכות האלה, אני אלך איתך. ועל זה נאמר, שכתוב איזה פסוק בספר יחזקאל, שהקדוש ברוך הוא אומר, הנני עליך פרעה, התנים הגדול הרובץ בתוך יהוריו. מהפסוק הזה, הזוהר דורש שהקדוש ברוך הוא אמר למשה, אל תפחד, אני הולך איתך ואני מכה פה. עד עכשיו אני שלחתי אותך, עכשיו בשלוש מכות האלה אני אלך איתך ואני בעצמי מכה את פרעה. השלוש מכות האלה זה בינה דקליפה וחוכמה וכתר דקליפה. אומר הזוהר הקדוש שבשעה שמשה רבנו היכה את השלוש מכות האלה את פרעה, כל פעם שהיכה מידה אחת בתאומה, כנגד זה התגלה מידה בקדושה. כשהוא נתן לפרעה את מכת הרבה, אז הוא היכה אותו בבינה דקליפה, כנגד זה התגלה בינה דקדושה. אחר כך במכת חושך, הוא היכה אותו בחוכמה דקליפה, כנגד זה התגלה החוכמה דקדושה, וכן במכת בחורות, כתר דקדושה התגלה. כל זה אומר לנו הזוהר הקדוש. שואלים המפרשים שאלה, שאלה כללית על העשר מכות. מתי היו התאריכים של המכות במשך השנה? המפרשים שואלים, מתי היו התאריכים של המכות? באיזה שנה זה היה אנחנו יודעים? זה היה לפני 3,336 שנים. אבל מתי במשך השנה, באותה שנה שזה היה, מה הם התאריכים של השנה שהיו המכות? אז כתוב במדרש שבאמת אנחנו יכולים לחשב את התאריכים. מדוע? כי אנחנו יודעים, לפי הדעה המרכזית, יש בזה כמה דעות, אבל לפי הדעה המרכזית, היה בין מכה למכה 30 יום. שלושה שבועות משה רבנו היה מטרה בפרעה, שבוע היה מכה, עוד יומיים הקדוש ברוך הוא הכין את משה ללכת להטרות בפרעה, ובין מכה למכה היה 30 יום. לפי זה אנחנו יכולים לחשב מתי היה מכות. אנחנו יודעים, מכה אחת התורה אומרת לנו במפורש מתי זה היה. רק מכה אחת אנחנו יודעים את התאריך שלה, מכת בחורות. מתי זה היה מכת בחורות? מכת בחורות זה המכה האחרונה, ביציאת מצרים. ביציאת מצרים הייתה בתת וב בניסן. אז מכת בחורות אנחנו יודעים שזה היה בתת וב בניסן. מכת חושך 30 יום לפני זה הייתה.
30 יום לפני זה. מתי זה יוצא? 30 יום לפני ט' ו' בניסן, ט' ו' באדר, וזה כנגד החוכמה, החוכמה דקדושה שהתגלתה. 30 יום לפני זה, 30 יום לפני זה הייתה מכת הרבה, כנגד הבינה דקדושה. מתי זה יוצא שזה הייתה מכת הרבה? בט"ו בשבט. השלוש תאריכים שאמרנו שיש לנו ט' ו' ט' ו' ט' ו', השורש שלהם כבר במצרים התגלה. כבר במצרים. שבט"ו בשבט זה הבחינה שנקראת בינה דקדושה, ובספרים הקדושים כתוב שבינה דקדושה מתקנת באמת עולמות בריאה יצירה עשייה. החוכמה דקדושה שמתגלית בפורים, בט' ו' באדר, שזה פורים, היא כנגד החוכמה דקדושה, וזה באמת כנגד עולם האצילות. ובט' ו' בניסן, כתוב בספרים הקדושים שזה באמת כנגד הכתר, כל השלוש הבחינות האלה. עכשיו, עוד קצת נתבונן, מה זה השלוש המדרגות האלה? מה הבירור של מה זה נקרא בינה דקדושה, מה זה חוכמה דקדושה, מה זה כתר דקדושה, מה זה המושגים האלה? אומרים תלמידי רבנו ארי, וזה מובא הרבה, הבינה דקדושה זה נקרא, כתוב, בספרים הרבה כתוב, בינה ליבה. הבינה קשורה ללב. הבינה לא נמצאת בלב, הבינה נמצאת במוח. למה כתוב בינה ליבה? כי אור מתפשט מהבינה אל הלב. ואז מה מתגלה בתוכנו? אז כתוב הרבה בספרים הקדושים, שבשעה שמתגלית הבינה דקדושה, מתגלית אהבת השם בתוכנו. שאדם מרגיש, שפתאום אדם, לפעמים יש סייעתא דשמיא, פתאום אדם מרגיש אהבה, כיסופים, רצונות מאוד גדולים להתקרב לקדוש ברוך הוא, צריך לדעת, זה מתגלה בתוך הלב, פתאום הלב של האדם כוסף לכל זה, מאיפה זה נמשך? התגלה עליו עכשיו בינה דקדושה. כי הבינה דקדושה מגלה את אהבת השם. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, יסוד נפלא מאוד. קודם אמרנו, נפלו ניצוצות לבריאה, יצירה, עשייה, שזה מתגלה בתוך הפירות, זה כל מיני בחינות, כל מיני בחינות של היצר הרע, שנפלו לעולמות האלה. איך מתקנים את זה? לפעמים יש לנו יצר הרע של תאוות העולם הזה, לפעמים יש לנו גאווה, לפעמים אנחנו מרגישים שאנחנו נפרדים מהקדוש ברוך הוא, עובדים אותו. איך מתקנים את שלושת המדרגות האלה, שזה אמרנו קודם בט"ו בשבט? על ידי הבינה דקדושה, שמתגלית אהבת השם בתוך הלב של האדם, על ידי זה נעשים כל העליות. כי כל מה שאנחנו קשורים עדיין עם העולם הזה בכל מיני בחינות, זה רק בגלל שלא מתגלה לנו מספיק אהבת השם. כשמתגלה בתוך הלב של האדם, הבינה דקדושה, אהבת השם מתגלית בתוך הלב של האדם, האדם נפרד מיד מהעולם הזה ומתחיל לטוס לעולם האצילות. מתחיל לטוס לקדוש ברוך הוא. כל הטיסה זה טיסה ברוחניות, בתוך הנפש של האדם, לא בגשמיות. מכיוון שהרבה פעמים אנחנו מרגישים, אנחנו מסתובבים בעולם הזה, כל מיני שטויות, דמיונות שעוברים בתוכנו. לפעמים האדם גם יודע להגיד לעצמו, תשמע, אני סתם עושה שטויות. מה אני שם מסתובב פה ברחוב, מסתכל על חלונות ראווה? מה זה? האדם טיפה לפעמים מעיר לו הדעת, הוא אומר, מה איזה שטויות אני עכשיו עושה? יש פה כמה קונדוטוריות, אני כל הזמן מסתובב סביב הקונדוטוריות. יש פה איזה מרצדס, אני עושה שבע הקפות של יהושע בן נון סביב המרצדס. האדם יכול להגיד, הרי זה שטויות והבלים, אבל לא יכול להיפרד מזה. עם כל זה שהוא יכול להגיד, זה שטויות והבלים, אבל לא יכול להיפרד מזה. למה הוא לא יכול להיפרד? אומר רבי נתן, כדי שהוא יוכל להיפרד מהמקום הזה, בתוכו יוכל להיפרד מזה, צריך להתגלות לו אור פנימי. איזה אור פנימי צריך להתגלות לו? זה האור שנקרא בינה דקדושה. הבינה דקדושה מפרידה אותנו מכל האחיזה של העולם הזה. כי הבינה דקדושה זה אהבת השם. כל מה שאדם אוהב דברים פה בעולם הזה, ונמשך לדברים בעולם הזה, זה הכל רק מחמת, רק בגלל הנקודה הזאת שלא מאיר הבינה דקדושה. זה שלפעמים היה לי איזה ידיד שהוא מאוד אהב מכוניות. אז כל פעם היה בא מספר לי, אתה יודע, עכשיו יצא BMW חדש, עכשיו יצא מרצדס חדש, ועכשיו גם אני שמתי לב, אם הוא במקרה, הוא בקי מאוד, הוא יודע, הוא מכיר את כל המכוניות וכל השנים, הכל הוא יודע. עכשיו שמתי לב, שמתי שהוא רואה את אחד המכוניות החדשות שהוא אוהב, שהוא רואה את זה ברחוב, אז הוא למד קבלה, הוא ידע את הכוונות של יהושע בן נון, שהקיף את החומות של יריחו. יהושע בן נון ידע כוונות, של מקובלים גדולים, אז הוא הקיף את חומות יריחו, הוא הקיף אותם שבע פעמים, עשה את הכוונות ונפלו חומות יריחו. אז הוא סיפר לי שהוא רואה איזה מרצדס, הוא עושה את הכוונות של יהושע בן נון, מקיף את המרצדס, ומה הוא מכוון בכוונות האלה? שהמרצדס הזאת תהיה שלו. בינתיים זה עוד לא הועיל, אבל הוא מקיים איזשהו יוש בעולם כלל, הוא ממשיך להקיף את הדברים האלה.
עכשיו, למה הוא כל כך מחובר עם הדבר הזה? למה הוא כל כך מחובר עם הדבר הזה? וכמו שכל אחד מאיתנו יש לו את הבחינות שלו שהוא מחובר לזה, זה הכל בגלל הסתרת אהבת השם. זה נקרא שלא מאיר, לא מאיר בתוכנו האור של הבינה, אור הבינה דקדושה. שלא מאיר בתוכנו האור של הבינה, אז אנחנו מסתובבים פה, מסתובבים פה עם כל מיני צעצועים ומשחקים, ובינתיים מעבירים את הזמן עם כל מיני שעשועים של העולם הזה. אבל ברגע שמתגלה האור הזה, אדם יהודי באותו רגע עוזב את כל השטויות. באותו רגע, רבנו אומר על זה דוגמה. רבנו אומר דוגמה, שלפעמים אתה רואה ילד קטן, יושב, הוא לוקח שתי מכוניות קטנות, וכל כולו בתוך זה. עכשיו הוא לא ראה כמה שעות את אמא שלו. זה משל שרבנו אומר, בלקוטי מוהר"ן. כמה שעות לא ראה את אמא שלו. פתאום אמא שלו נכנסת לחדר. עד אותו רגע הוא היה כל כולו בתוך שתי מכוניות. כל הבריאה כולה זה היה שתי המכוניות האלה. איך הם נוסעות, והיו לו שבילים שם, בדמיון, הכל הכל. איך שהוא ראה את אמא שלו, מה הוא עשה? לקח את הצעצועים, זרק אותם, רץ אל אמא שלו. אומר רבנו, אמא זה הבינה. זה אהבת השם, זה האור של אהבת השם. אנחנו כמו הילדים הקטנים, שחקים עם צעצועים פה בעולם הזה. איך שזה מתגלה אלינו, אנחנו זורקים את כל זה ורצים אל אמא שלנו. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, זה נקרא סוד עליית הנשמות והניצוצות. כל סוד עליית הנשמות והניצוצות זה לגלות את הבינה, לגלות את האור של הבינה, שזה נקרא אור אהבת השם. אנחנו עוזבים מיד את כל השטויות שלנו ורצים לשם. בט"ו בשבט מתחיל להתגלות האור של הבינה, אור אהבת השם של השנה החדשה. עד ט"ו בשבט, גם מה שהרגשנו, זה היה של שנה שעברה, זה סוד בדבר, של היה של שנה שעברה. בט"ו בשבט, ראש השנה לאילנות, אז כתוב, הגמרא אומרת, שעלה שרף באילנות, מה זה השרף באילנות? עלה שרף באילנות, המתגלה האור החדש של השנה החדשה, אור אהבת השם החדש, מכאן ואילך, צריך לדעת, מתחיל מהלך חדש. לכן, מאוד מאוד מומלץ, בט"ו בשבט, מלבד מה שיש את העניין של אכילת הפירות, כל אחד, מה שהוא יכול בט"ו בשבט, להשתדל לעשות התבודדות. לקחת תהילים, לקחת ליקוטי תפילות, לתיקון הכללי, לא משנה, בשדה, בקברות צדיקים, אדם לא יכול, אז בבית, איפה שאדם נמצא, איפה שאדם יכול, להשתדל דווקא בט"ו בשבט, להתחזק יותר מאשר בימים אחרים, בדרך התפילה וההתבודדות. מדוע? כי זה המהות של היום הזה. המהות של היום הזה, זה לגלות את האהבה דקדושה, שזה סוד, זה אור הבינה, זה המכת הרבה. המכת הרבה שגילתה את זה במצרים. אז היה הפעם הראשונה שהתחיל להתגלות בבריאה, בעולם, הבחינה הזאת. זה מה שזה מסוגל. הבחינה היותר קרובה על ידי הבינה דקדושה, מט"ו בשבט מתחיל להאיר בינה דקדושה, לכן מומלץ גם ללכת מאוד להתבודדויות מהתקופה הזאת, כי זה הזמן המסוגל. עכשיו זה עולה, זה כל יום שאנחנו עוברים, זה עולה, זה הדבר, לא פוחד, זה רק עולה. עד שאנחנו מגיעים לפורים, בפורים מתחיל להתגלות אור חדש שנקרא החוכמה. החוכמה, מה ההבדל בין החוכמה לבינה? הבינה עוררה לנו את הלב, עוררה כיסופים מאוד גדולים בלב, צריך לשתות יין טוב בפורים, ואז מקבלים את החוכמה דקדושה, ומה זה החוכמה דקדושה? להתחיל להשיג השגות חדשות להבין את הקדוש ברוך הוא, את התורה ואת הקדוש ברוך הוא. זה החוכמה דקדושה. ואחר כך בעזרת השם נגיע ליל הסדר, ואז נזכה לראות כמה שהקדוש ברוך הוא אוהב את כל אחד מאיתנו. זה האור של ליל הסדר. אבל אנחנו למעשה כל השנה, הזמנים האלה הם מסוגלים לעבודה הזאת. הם מסוגלים מאוד לעבודה הזאת. אבל באמת זה עבודה שאנחנו כל הזמן אנחנו מבררים. כל העבודה שלנו כל השנה זה לזכות לקבל בתוך הלב הערה של הבינה הקדושה, זה אהבת השם. אחר כך, במשך השנה, אנחנו רוצים לעלות מהבינה לחוכמה, לקבל השגות, הבנות חדשות, ולהגיע לבחינת פסח. זה עבודה של כל השנה. מה שדיברנו עכשיו שזה בחודשים האלה, זה מכיוון שהחודשים האלה מאוד מסוגלים לדבר הזה. אבל באמת, זה כל השנה יש לנו את העבודה הזאת. כל פעם האדם, איך האדם, אדם יהודי לא יכול להתנתק, אדם יהודי לא יכול להתנתק מהתאוות של העולם הזה, מהגאווה,
מההרגשה של הנפרדות, אלא רק על ידי שיעיר לו אור אהבת השם. זה כלל גדול מאוד. לכן אנחנו צריכים לבקש מהקדוש ברוך הוא. אתה רוצה שאני אפרד קצת מהעולם הזה? תאיר בנו. תאיר בנו את האור שלך. בלי זה אנחנו לא יכולים להתנתק. העולם הזה יותר חזק מאיתנו. רק אנחנו צריכים לבקש מהשם שיעיר בנו. זה נעשה כל השנה. אבל, אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, הבעיה הגדולה זה שהיצר הרע הוא מטעה מאוד. היצר הרע מאוד מבלבל. הוא מאוד מבלבל את האדם. כל פעם הוא נותן לו רעיונות, צברות חדשים, דרכים חדשות. על זה נאמר, והנחש היה ערום מכל חיית השדה. הנחש הוא ערמומי. הנחש הוא מטעה אותנו. אומר הזוהר הקדוש, למה משה רבנו פחד ללכת להקות את פרעה בשלוש מדרגות האלה שנקראים כתר חוכמה בינה דקליפה ולגלות את הקדושה כנגד זה? מדוע משה פחד? אומר הזוהר הקדוש שמשה פחד להיכנס למקומות האלה כי הוא פחד שפרעה, הכוח התאומה שנמצא שם, מבלבל את האדם, מטעה את האדם. זה היצר רע שיש במקומות האלה, זה לא יצר רע שאומר לאדם ללכת לעשות עבירות, זה יצר רע שאומר לאדם ללכת לעשות מצוות. וכל המצוות שהיצר רע אומר, זה בעצם שקר. ואז משה פחד שהיצר רע יצליח להטות אותו. יש, זה רבנו אומר, זה תורה א' בליקוטי מוהר"ן, שיש יצר רע שמתלבש בתוך דברי תורה ובתוך מצוות. לדוגמה, לפעמים היצר רע אומר לאדם, אתה רואה את היהודי הזה שגר פה ברחוב השני, קוראים לו ראובן בן שמעון, למשפחת כך וכך, היהודי הזה זה מצווה, לבזות אותו ולחלוק עליו, ועד כמה שאסור לך לפגוע בו, אם היה מותר, אז היית יורה בו, זה היה גם מצווה, אבל יש איזה איסור לראות בו, אבל כל מה שאתה יכול לבזות אותו ולחלוק עליו, ועל ידי זה אולי תזכה להגיע למצב שאפילו הוא יתאבד או שהוא יברח מפה, אז רק ככה אתה תקנה את העולם הבא. יש אנשים שהם מאמינים, עד שהם לא יחלקו את כל המחלוקות על מישהו, אז אין להם חלק לעולם הבא. הם עושים את זה במסירות נפש, את המחלוקות. מה זה? זה, אומר רבנו, זה היצרה שמתלבש בדברי תורה. שהיצרה מטעה אותנו, שאנחנו חושבים שזה האמת, ככה לעשות. וזה שקר, זה לא אמת. אבל היצרה חכם. הוא יודע להטעות אותנו מאוד. שואל רבי נתן בליקוטי הלכות, שרבנו התחיל את הליקוטי מוהר"ן ביצר הרע הזה. בתורה א' בליקוטי מוהר"ן, רבנו אומר, יש יצר רע שמתלבש בתוך תורה ומצוות. אם הוא כל כך חכם, שמשה פחד להיכנס למקום הזה, ולפני זה יעקב אבינו פחד להיכנס למקום הזה, כתוב בזוהר הקדוש, אם כך, מה נגיד אנחנו? אם משה פחד, אז מה אנחנו נגיד? מה, אנחנו לא ניתה בזה? אם משה ידע שהוא יכול לטעות בזה, אז אנחנו ודאי ניתה בזה. אצל משה אולי היה ספק, אצלנו אין שהוא ספק, ודאי שניתה בזה. מה אנחנו יכולים לעשות כנגד כל ההטעיות האלה? זו שאלה ששואל רבי נתן בליקוטי הלכות. אומר רבי נתן, יסון מאוד גדול בדבר הזה. אומר רבי נתן, שהתורה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, התורה שבכתב, התורה שבעל פה, והצדיקים שבכל דור ודור, הצדיקים האמיתיים שבכל דור ודור, היא על ידי שאנחנו מתחברים אליהם, אל דברי תורה, אל העצות, אל הדעת שלהם, על ידי זה אנחנו זוכים, על ידי זה אנחנו יכולים לברר ולא להיכשל בנחש הערמומי הזה. פירוש הדבר, אם נלך בכוחות עצמנו, בוודאי הוא יתה אותנו. באמת אין שום ספק שהוא יתה אותנו. אבל כדי להתגבר על הערמומיות שלו, ועל כל השקרים שלו, אז אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, הדרך שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, זה להתחבר עם התורה ועם צדיקים אמיתיים. היצר הרע שמטעה את האדם, רבנו קורא לזה בשיחות הר"ן ובליקוטי מוהר"ן, רבנו אומר, זה נקרא המדמה. מה זה המדמה? המדמה זה דברי תורה, הוא מסביר רבי נתן, זה מחשבות שנראות שהן מצד הקדושה, והן כולם של היצר הרע. לכן רבנו לפני שנפטר, לפני פטירתו, זה כתוב בליקוטי מוהר"ן, תורה חלק שני, רבנו אמר, וצריך האדם לחפש ולבקש מאוד מאוד צדיק כזה שיעזור לו ויוכל לברר לו את המדמה, לברר לו את ההטעיות שהיצר הרע מטה אותנו. יש צדיקים שבאו לעולם לעזור לנו לברר את המדמה, לברר את הנקודה הזאת. ואנחנו צריכים לחפש ולבקש את הצדיקים שיעזרו לנו. ואז על זה מוסיף רבי נתן ואומר, שבכל דור ודור יש יצר רע חדש. זה אותו יצר רע, האמת היא זה אותו אחד. הוא מפתח שיטות חדשות. זה כמו שאנחנו רואים, העולם משתנה.
לפני 200 שנה, העולם גילה שיש כזה דבר שנקרא אקדח, היו רבים אחד עם השני, אקדחים. היום כבר יש פצצות אטום, יש טילים וכן הלאה וכן הלאה. העולם משתנה, המדע, הכל משתנה. גם היצר הרע משתנה כפי השתנות העולם. יתר על כן, כתוב בספרים הקדושים הרבה את היסוד הזה, כל שינויי העולם שאנחנו רואים, המדע, התרבות, הכל הכל, זה כפי השתנות המלחמות של היצר רע כנגד נשמות ישראל. לפי ההשתנות של היצר רע, המלחמה והבירורים של היצר רע כנגדנו, העולם משתנה. לדוגמה, הדוגמה הזאת אומר רבי נתן עוד בזמנו. אומר רבי נתן, רבי נתן שואל שאלה, מדוע הקדוש ברוך הוא גילה, אז גילו בתקופת רבי נתן, פעם ראשונה שגילו את הרכבות. עד אז, עד תקופתו, כל התנועה בעולם הייתה אוניות או סוסים ומרכבות. זה היה כל התנועה בעולם. לכן אדם, כל החיים של האדם, של רוב בני אדם, היה באיזה כפר, לכל יותר באיזה עיר, ולעיתים רחוקות מאוד, בכלל אדם היה יוצא מהאזור שלו. היה קשה מאוד. להגיע מעיר לעיר, זה היה יכול לקחת כמה ימים באותה מדינה. ואז גילו, בתקופתו, גילו את הרכבות. שואל רבי נתן שאלה, מדוע הקדוש ברוך הוא עכשיו גילה פתאום בעולם את הרכבות? בשביל מה הוא צריך את זה? אומר רבי נתן, מכיוון שעכשיו הנשמות צריכים תיקונים אחרים לגמרי, ולעבור מקומות יותר, להיות יותר ביותר מקומות במשך חייהם, הקדוש ברוך הוא הקל על המעבר ממקום למקום, כדי שאדם יהיה בכמה מקומות ביחד. פעם אדם היה מספיק, אדם היה בכפר, נולד בכפר, גדל בכפר, מתבגר, הכל, כל החיים שלו בתוך הכפר, רק פעם אחת בחיים שלו הוא הלך לחתונה של איזה אחיינית שלו בכפר שליד. זה היה הטיול השלטי, לא השלטי, הטיול של כל החיים שלו. ככה זה היה העולם אז, זה היה העולם. הגילו את הרכבות, פתאום התחילה תנועה ממקומות למקומות. היום אנחנו רואים, אדם מתפלל שחרית בארץ, מנחה הוא מתפלל בניו יורק, באוסטרליה הוא מתפלל ערבית. זה כבר לא דבר יוצא דופן. אומר רבי נתן, מה הסיבה? כי כל הבירורים, כל התיקונים, הכל משתנה. פעם אדם היה צריך לברר את הכל בכפר שלו, היום הוא צריך לברר בכל כדור הארץ. יתר על כן, היום רואים, לא רק בנסיעות אדם מברר, כל כך צריך לברר במהירות, זה לקראת הגאולה. את כל כדור הארץ צריך לברר, כי זה לקראת הגאולה, מבררים את כל כדור הארץ. לכן, אומרים המקובלים, עד לפני 300 שנה בערך, בכלל לא היה אדם תרבותי ביבשת אמריקה. פתאום זה היבשת הכי מפותחת, הכי מיליונים של יהודים יש ביבשת אמריקה. שואלים, המקובלים אומרים, כל ההיסטוריה של האנושות עד לפני 300 שנה, אין יבשת אמריקה. לא תמצא בשום ספר היסטוריה, עד קולומבוס לא תמצא שום ספר. מה פתאום גילו את אמריקה? אז אומרים המקובלים, כי הניצוצות שצריכים להתברר באמריקה, זה רק לפני הגאולה צריך לגלות אותם. הקדוש ברוך הוא הסתיר את היבשה הזאת. לא קיימת, שם שם כמה אינדיאנים שם, שישנו כל מיני עשבים, חכו איזה 3,000 שנה, חכו 3,000 שנה, שיבוא קולומבוס, יגלה את זה, תוך 100-200 שנה, הפכה להיות היבשת הכי פעילה, הכי שוקקת. מאיפה זה נעשה? אומרים המקובלים, זה לא שעכשיו זה תהליכים חברתיים, היסטוריים, אלא, עכשיו צריך לברר ניצוצות בארצות הברית, באמריקה, בכל יבשת אמריקה. פתאום מיליונים של יהודים מוצאים את עצמם יחסית תוך זמן קצר בתוך היבשת הזאת. בשביל מה? כדי שיהיה איזה יהודי אחד בלוס אנג'לס שיקח תפוח עץ, יגיד בורא פרי העץ, בשביל זה עכשיו כל התהליך לגלות את אמריקה. בשביל איזה יהודי שיגיד שם ברכות, ילמד קצת תורה, יתפלל, יתבודד שם באמריקה. אז מדור לדור, ומזמן לזמן משתנים כל הבירורים. אז אומר בספר ביאור הליקוטים, אומר פה יש, בכל זה נולד גם בעצם בעיה גדולה. לכאורה, זו נקודה של בעייתית. מהי? מכיוון שכל התיקונים וכל הבירורים משתנים לגמרי, איך נדע איך להתנהג עם המציאות החדשה? המציאות כל הזמן משתנית. אם המציאות משתנית, אז כל העצות והדעת והתורה שאנחנו צריכים לדעת כדי לברר היא משתנית. אז איך אנחנו נדע את זה? איך נדע את זה? כי היום עצות שהיו לפני 200 שנה לא שייכות לדור שלנו. הרבנו הרי הקדוש שכל דבריו היו מפי השכינה הקדושה, היה אומר על כל חילול שבת 84 תעניות. מה יעשו בדור הזה?
בדור הזה 84 תעניות על חילול שבת בשוגג. חילול שבת בשוגג 84 תעניות. מה יעשו בדור הזה? אם אנחנו לוקחים את התיקונים של רבנו הארי, אנחנו צריכים לבוא עוד 10 גלגולים, רק להשלים את התעניות של חילול שבת בדור הזה צריך להשלים. אז מה נעשה? אז אומר הביאור הליקוטים, אומר הכל משתנה, גם העצות משתנות, הכל התורה משתנית, אבל איך אנחנו נדע את השינויים? אז אומר רבי נתן ועוד מפרשים, יש צדיקים שמגלים לנו את התורה ששייכת לדור שלנו. התורה מתחדשת. זו, כמובן שהתורה שלנו היא תורה נצחית, אבל כל פעם הגילויים שבה מתחדשים, ואנחנו מגלים את התורה, הצדיקים מגלים לנו את התורה ששייכת לדורות שלנו, את העצות ששייכים לדורות שלנו, את ההסתכלות, את ההבנה, את הדעת ששייכים לדורות שלנו, וזה צדיקים גדולים מאוד, שכל הזמן הם מגלים עוד ועוד רובדים, עוד דרכים, עוד עצות, בתוך התורה, ועל ידי שאנחנו מתחברים איתם, זה מה שרבנו אמר, צריך לחפש ולבקש מאוד צדיק כזה, שיעזור לנו לברר את המדמה, אז רבנו התכוון, או זה אומר נתן, התכוון שאנחנו צריכים לחפש את הצדיקים האלה שמגלים את התורה ששייכת לדורות שלנו, שבאמת שייכת אלינו, לנשמות שלנו ולתיקונים שלנו. כי אם נלך לצדיקים מדורות קודמים, לא נוכל לברר, לא נוכל לתקן. ומה זה הדבר הזה? שהתורה מתחדשת בכל יום ויום ובכל דור ודור, התורה מתחדשת ויש גילויים חדשים, שזה עצות ודעת חדשה. אז אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, שזה החידושים של התורה שכל הזמן מתחדשים, זה כנגד התורה שבכתב והתורה שבעל פה. יש לנו שתי תורות, אז זו תורה אחת שמתחלקת לשתי גילויים, לשתי דרכים. התורה שבכתב והתורה שבעל פה. מה ההבדל בין התורה שבכתב ובין התורה שבעל פה? כל זה מובא בחמישה חומשי תורה. בחמישה חומשי תורה אנחנו יכולים לראות את ההבדל בין התורה שבכתב והתורה שבעל פה. מדוע? אומר רבי צדוק, ארבעה חומשים הראשונים, בראשית, שמות ויקרא במדבר, זה התורה שבכתב. זה ודאי התורה שבכתב. ספר דברים זה השורש העליון של התורה שבעל פה. ומה ההבדל בין זה לזה? אפשר להתבונן בתוך החומש ואז נראה את ההבדל. כל ארבעה חומשים הראשונים, משה רבנו בא ומלמד אותנו מצוות. הוא מלמד אותנו מצוות. איך זה כתוב בתורה שמשה רבנו בא ומלמד אותנו מצוות? וידבר השם אל משה, דבר אל בני ישראל. ויאמר השם אל משה, אמור לעם ישראל. כל החמישה חומשים, הארבעה חומשים הראשונים, אתה רואים במפורש, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, משה בא ואומר לנו. התורה מגלה לנו. למדנו מצווה ציצית בחומש במדבר. מאיפה אנחנו יודעים את המצווה הזאת של ציצית? כתוב במפורש, ויאמר השם אל משה, דבר אל בני ישראל. לך אמור לעם ישראל. התורה אומרת לנו שהקדוש ברוך הוא אמר למשה, הקדוש ברוך הוא לימד אותנו מצווה ציצית. והיו לתוטפות בין עיניך, כתוב, הקדוש ברוך הוא אמר לנו. זה בראשית שמות ויקרא במדבר. ספר דברים, איך מתחיל ספר דברים? ואלה הדברים אשר דיבר משה אל בני ישראל. לא השם, משה דיבר אל בני ישראל. אומר רבי צדוק, יש תורה שבכתב, זה הקדוש ברוך הוא אומר למשה, לך תדבר עם העם ישראל. חומש בדברים שהוא שורש כל התורה שבעל פה, אלה הדברים שמשה אומר מעצמו. הוא מחדש מעצמו דברי תורה. החידושים שהצדיקים מחדשים מעצמם, זה נקרא התורה שבעל פה. לכן, היה בתקופת בית המקדש השני, שאז היה עיקר התגלות, התורה שבעל פה, המשנה והגמרא, והברייתות והמדרשים, והזוהר הקדוש, כל התורה שבעל פה שהתגלתה בתקופת בית המקדש השני, ואז זה נקרא, בפרקי רבי ישמעאל כתוב שזה זמן התגלות התורה שבעל פה, כל התורה הזאת, נפתח משנה, נפתח גמרא, נפתח הלכה. מה אנחנו נראה? רבי מאיר אומר כך, רבי יהודה חולק עליו. רבי ישמעאל אומר כך, רבי עקיבא חולק עליו. איפה הקדוש ברוך הוא נמצא? זה תורה? אם זה התורה, איפה הקדוש ברוך הוא נמצא? לכאורה, מישהו שיחפש משנה אחת או עמוד גמרא אחת, למרות שזה באמת ב2-3 מקומות זה כן מופיע. בשלוש מקומות זה מופיע. אבל חוץ מהשלוש מקומות האלה, כל המשנה, כל הגמרא, הקדוש ברוך הוא לא אומר שום דבר. לא כתוב, וידבר השם אל רבי מאיר, אל רבי מאיר, לך ככה וככה הלכה. או ויאמר השם אל רבי יהודה, ככה וככה הלכה. לא, רבי יהודה אומר, רבי מאיר אומר. ועד רבה, ויש מקומות ספורים שמוזכר מה הקדוש ברוך הוא אומר, וזו התמיהה הכי גדולה. במסרת בבא מציע בדף פי וב, הגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא אמר, בישיבה של מעלה ההלכה. מה מספרת הגמרא? וחכמים חלקו על הקדוש ברוך הוא. לא רק שלא כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר לחכמים כך וכך הלכה, עוד אנחנו מוצאים דבר בכלל תמוע.
לכאורה. החכמים חולקים גם על הקדוש ברוך הוא, גם לא מסכימים איתו. איך זה יכול להיות? מה זה הדבר הזה? הוא מסביר רבי צדוק נקודה מאוד עמוקה. התורה שבעל פה, שהשורש שלה, ואלה הדברים אשר דיבר משה אל בני ישראל, משה ולא הקדוש ברוך הוא, זה נקרא התורה שבעל פה שהצדיקים מחדשים בכל דור ודור. זה מתחדש על ידי הצדיקים. אומר רבי צדוק, והתורה שבעל פה שהצדיקים מחדשים, יש לה גילוי גדול, לאין שיעור ולאין ארוך, ממה שהקדוש ברוך הוא אומר. מה שהקדוש ברוך הוא אומר לנו הוא מוגבל. זה, יש לנו כלים מוגבלים לקבל את זה. מה שהצדיקים והתלמידי חכמים מגלים, זה יכול להגיע לכל המקומות, לכל העולמות, לכל התיקונים, לכל הנשמות, ולא רק זה, זה הולך ומתרבה בלי שיעור. מצווה אחת שכתובה בשורה אחת בתורה, בתורה שבכתב, מסכת שלמה של פלפולים והלכות ואלפי ספרים שנכתבו על זה, כתוב בתורה שבעל פה. כל מה שהצדיקים מחדשים והתלמידי חכמים מחדשים. אומר רבי צדוק, התורה שבעל פה, מה שהקדוש ברוך הוא אומר במפורש, היא מוגבלת. התורה שבעל פה, שהצדיקים מחדשים, כל הזמן היא מתחדשת. עד אין סוף היא מתחדשת. אין סוף לחידוש שלה. אומר רבי צדוק, איך זה יכול להיות? מה, חכמים מחדשים יותר מהקדוש ברוך הוא? אז הוא אומר דבר נפלא. הוא אומר, כל מה שהחכמים מחדשים, זה מה שהקדוש ברוך הוא מחדש בתוכם, לחדש לעם ישראל. אבל מה? זה בדרך העלמה. כל חידוש תורה אמיתי שנאמר בכל הדורות, זה הקדוש ברוך הוא בעצמו חידש את זה לחכם. רק החכם לא מרגיש שהקדוש ברוך הוא. זה לא כמו נבואה. בנבואה, הנביא רואה, הקדוש ברוך הוא מדבר איתו, הולך להגיד לעם ישראל. בתורה שבעל פה, החכם, החכם מרגיש שזה מתחדש מתוכו, כי בכל הוא חידש את זה. ומה שבא בדרך, הדרך החכמים, התורה שבעל פה, זה יכול להתרבות ולהתגלות עד אין סוף. כל זה, אז זה רבי צדוק כותב. על זה אומר רבי נתן, שאנחנו צריכים לחפש את הצדיקים האלה, שהקדוש ברוך הוא מחדש את התורה דרכם. שזה הסוד של ספר דברים, אלה הדברים אשר דיבר משה, ואנחנו אומרים את זה בכל דור ודור, אלה הדברים שדיבר רבי שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש, ואלה הדברים שדיבר רבנו ארי, ואלה הדברים שהרמח"ל, והבעל שם טוב, וכל הצדיקים, הם מדברים את הדיבורים שבאמת, זה דיבורי השם, זה דבר השם ממש כל הדברים האלה. רק הם באים בדרך של העלמה, ומהי העלמה? שהם באים דרך החוכמה של החכם, של הצדיק. אבל באמת זה דבר השם, אבל בגלל שהם באים בעלמה, הם מתרבים ומגלים, וזה, הם נותנים לנו את כל הכלים, את כל העצות, איך לברר את חטא אדם הראשון. הם מלמדים אותנו איך לברר את הנפש הבהמית, את הגאווה, את הנפרדות, לעלות לעולם האצילות, לגלות את כל הבחינות האלה, הם נותנים לנו את הכלים. לכן כל העניין, כל הדרך שרבנו גילה, שגילה בעולם, מה שרבנו אמר, ממני ועד משיח לא יהיה חידוש, ויש לי תוקד עד ביאת המשיח, בעיקר מה שרבנו רצה לגלות לנו שבתוך התורה ובתוך העצות שלו, בתוך התורה והעצות שלו, יש את כל הבירורים שעתידים להיות עד ביאת משיח צדקנו. ועכשיו, בתקופה הזאת, עכשיו שמתחיל האביב, מט"ו בשבט, איך הגמרא אומרת, למה ט"ו בשבט נקבע ראש השנה לאילנות? כי עברו רוב גשמי השנה. רוב גשמי השנה עברו, בט"ו בשבט עלה שרף באילנות. עכשיו, מה זה עלה שרף באילנות? האור של להיות שרפים, להישרף לקדוש ברוך הוא כבר נמצא בכל האילנות. צריך לצאת לשדות ולקבל מהשרף שנמצא באילנות. להישרף לקדוש ברוך הוא. יהיה רצון שיזכה לכל זה.